חברות ואני רודף פרסום. הוזמנתי להשקה אקסקלוסיבית כדי לייצר קשרים אישיים שהובילו אותי לצמרת. נטלי, מה קורה, נמרוד? אוקיי, איפה אתה רוצה אותי? אתה רוצה לבד? איתי? אני רוצה לבד, אוקיי, כאילו, עם מילי, אף אחד... אני אשמח למסז אותך עם החומר סיכה שלי. הוא עושה את זה מסז, כן, לא. אז זה מסז מיוחד אבל, זה על בסיס מימי. לא, לא, זה לא. באיזה קטע? זה הארנק שלי. מה זה? לא, אני מכין לי את הדריק רק. לא, זה בשבילי. איפה לעמוד? איכשהו אני כן, כאילו, באיזה קטע, כאילו... אתה מפריע, אני בגלל שאני יכולה לצאת... אני אקס שלה בגדול. אתה מפריע, אוקיי, עכשיו את זה לא... אוקיי. לא, אין לי איפה להיות, כאילו. אני חלק מהאירוע, חביבי. אחת הבנות היא אקסית שלי. אני יצאתי עם בר פאלי, ואני רשום. אני הורחקתי מאיזושהי סיבה. אני לא יודעת למה, אבל אם הורחקת מאיזושהי סיבה, לא להתנדס. מה שקרה זה, עמדתי על השטיח האדום, אני מנוי של בלייזר. אין לי כרגע מה לעשות. בסך הכל פתחתי אקסל, כאילו... אין לי מה לעשות כרגע. אוקיי, אוקיי. כאילו, זה שתעמוד פה זה לא יעזור. אני יכול ללכת לשירותים? לא. אני איתן. אני חלק מהקבוצה שלהם. אתה לא לגמרי. שלא, אורי. נגמר הסיפור. זה בעיה? את בר פאלי. את בר פאלי? נורא מזכירה בקטע טוב, כאילו. יפה. פאלי. אפשר להרגיש את התינוק? אפשר להרגיש? וואו. אתם הזוג הכי יפה, במיוחד אתה. אני אשמח למסז אותך. מסמס? כן. יש לי פה וזלין. לא? זה על בסיס מימי אבל. מה אתה אומר? לא, יש לך גוף מדהים. יש לך חזה מדהים אגב. יש לך חזה מדהים, כאילו. איך זה לא סעיר בכלל, כאילו, וואו. אני אשמח למסז אותך, וואו. את שפרה קורנפלד, לא? נעים להכיר. אני לא, אבל נעים מאוד להכיר אותך. אני יצאתי עם אחותה. אני מרגיש חלק מהפריים. כן, אני מרגיש חלק מהפריים. טוב, נתראה בהמשך. הדוגמניות יצאו איתי, שתיהן. עוד פעם אני ראיתי. עכשיו יש לי תספרת. אני הבן של סטנלי פישר.